בוקר טוב, קמנו הבוקר אחרי שאתמול הלכתי עם אור לשחק על הסקייטבורד. היה ממש כיף, היה טוב. הייתה אתמול פגישה עם טל. בפגישה הזאת היא אמרה לי משהו שממש לא אהבתי לשמוע. אני אמרתי לה בהתחלה שאני רוצה להתאבד, והיא שאלה אותי כמה זמן בדקת על זה, היא שאלה אותי אם בדקתי על זה, אמרתי לה שכן. אמרתי כמה זמן בדקת על התאבדות, אמרתי לה משהו מסביבות החצי שעה, אמרתי לה חצי שעה, שזה כעיקרון נכון היה. אז היא ישר נכנסה והתחילה להגן על עצמה כזה. אמרה לי, אם אתה חייב לדבר איתי. אם יש איזה מקרה כזה, אם יש מקרה שאתה מרגיש אובדני ויש לך מחשבות, אתה חייב לדבר איתי, תתקשר אליי, כדי שאני אגן על עצמי. בהתחלה לא הבנתי אותה כזה ושאלתי אותה, את אומרת את זה כאילו את דואגת לעבודה שלך. ואז היא אמרה לי, כן, אני דואגת לעבודה שלי. אני מאבדת את הרישיון שלי אם אתה מתאבד מתחת הטיפול שלי. וזה ממש ממש פגע בי. זה גרם לי ממש להרגיש כאילו היא לא שמה עליי. כאילו לא אכפת לה. אבל אני יודע שאכפת לה. אני יודע שמאוד אכפת לה. ואני יודע עוד משהו, אני תמיד מחפש סיבות למה אנשים צריכים להפסיק לאהוב אותי. ושאני מוצא אותם, אני אומר, הנה, ידעתי את זה כל הזמן. אז זה מעניין, אז זה נכון, אולי זה באמת אולי באמת אוהבת אותי ובאמת אכפת לה ממני. מה שהיא אוהבת אותי ואכפת לה ממני? אם היא לא הייתה אוהבת אותי ואכפת לה ממני, היא לא הייתה מבטחת לי 150 שקל על פגישה במקום 300. ולפעמים אני מעצבן אותה גם, כן. וזה בסדר. לפחות אני נורא לוקח על זה אחריות. אני אדבר איתה על זה שאני עדיין פגוע מזה, כי מה לעשות, אני לא יכול לשלוט בזה. בפגישה הבאה, ושם אנחנו נמשיך להתקדם ונעשה מה שאנחנו צריכים לעשות.